עכשיו תני ליואב. אני רוצה לו על הרגל השנייה. בסדר, אתה יכול לעשות לו גם על שתיהן. אמא, אפשר גם לשים לו סבון של הגוף. לא, אבל לא, שמתי לו כבר. ביום אחר תעזרו לי עם הסבון. לא, של הגוף. אצלו יש סבון אחד גם לראש וגם לגוף. איזה גוף? למה הגוף? שמתי לו. בטועים של מוץ'. מה עכשיו אני עושה? את יכולה ללכת להביא את המגבת שלו מהרדיאטור. כי אנחנו נוציא אותו. עושה לו פרצופים, יואבי? מה? עושה לו פרצופים? כן, מוציאה אותו. למה עושים לו קוצ'י, שהוא לא יבכה? די, כי זה מספיק. אבא, Hmm? אתה מצלם הרבה,